יעשה באותו יום, הוא לא מרוכז, הוא ראש לו בזה שהוא הולך למות. נכון. לדוגמה. אז זאת אומרת שיש אצלך איזו מחשבה, או משהו מאוד עמוק. משהו, כן. משהו שמציק לך שהוא לא קשור לפעולות הספציפיות. לא, זה רק מתלבש עליהם, אבל לא. כן, זה כאילו את מתעצבנת על הדבר, אבל זה לא בגלל הדבר, זה בגלל משהו יותר עמוק. נכון. יפה, עכשיו בוא נצא עכשיו ביחד. מה זה יכול להיות? תראי, לי יש את התשובות בסוף, אבל אני רוצה שתגיע אליהם, כאילו שתראי את הדרך, אני לא רוצה להקפיץ אותך לשם. כדי שזה לך יותר ממשי מה שאנחנו עושים. תנחה אותי. אוקיי, אז אני שואל אותך, מה את חושבת ש... מה יכול להיות שמציק לך? איזה דברים? מה? אין לי מושג. אם אני פותר לך את כל הבעיות, מה קורה? את עם שקט? שקט? מה? אני רוצה רק שקט. אם אני פותר לך את כל הבעיות, את מגיעה למצב של שקט? איזה פתלוי, מה זה בעיה? לא יודע, בעיות הקטנות. מה זה בעיות הקטנות? של היום יום. חיצוניות? לא. יפה, למה לא? כי זה לא שזה, זה מתחת. אבל מה מציק לך? יש לי שאלה, מה את מאוד רוצה שיקרה, או מה את מאוד לא רוצה שיקרה, או מה את מאוד רוצה שקורה, או מה את מאוד לא רוצה שקורה. יש כרגע משהו במציאות. כן. יש כרגע משהו כללי כזה במציאות, שאו שאת מאוד לא רוצה שהוא יקרה, או שאת מאוד רוצה שהוא יקרה ומפחדת שהוא יפסיק לקרות. עוד פעם, כרגע במציאות. אני עושה... שזה אומר היום, אתמול, לפני שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, יש משהו שאו שאת מאוד רוצה שהוא יקרה, כן. ואז את מפחד. או שיש משהו שאת מאוד רוצה שיקרה והוא לא קורה. כן. או שיש משהו שאת מאוד לא רוצה שיקרה. או שיש משהו שכרגע קורה שאת מפחדת שיפסק. יש משהו בסיסי בחיים שלך שיוצר את הלחץ הזה. אני לא יודעת אם זה דבר בסיסי, אני יודעת יש כמה דברים שאני... עמוקים, יחסית. נגיד, כן. מה יש כמה? יש כמה דברים שאני רוצה, ואני אין לי כאילו מרגישה שאני יכולת לעשות אותם. נהיה דוגמה. ללמוד, למשל. ללמוד, מה ללמוד? לא יודעת, ללמוד. סתם ללמוד משהו? משהו, כן. אוקיי. ללמוד. למה, את מרגישה שאת רוצה ללמוד ואין לך יכולת, וזה מה שזה יכול להיות, זה מציק לך. כן, אני מציג לי כי אני כאילו מפחדת לעשות את ה... יש לי מין פחד כזה. אז אני חסומה. יכול להיות שאולי זוגיות, כאילו שזה אולי גם קטע, שזה קצת מציג לי. וחוץ מזה, אני לא יודעת, כאילו אלה כאילו שני, בוא נגיד את דברים, גם עבודה, גם עבודה. מה עם העבודה? שאני לא מצליחה ממש לתפקד בעבודה, אני די עושה צחוק מהעבודה. אז אלה שלושת הדברים שהכי יושבים לי, נגיד ככה. אבל בוא נגיד ככה, אם תשאל אותי, אם אתה תסדר לי את הדברים האלה, אני אהיה רגועה, אני לא בטוחה. זאת אומרת, לא בטוח. אבל רוב הסיכויים? שאני מדע אולי קצת. למה את חושבת שלא בטוח? אם מסדרים לך לימודים, זוגיות ועבודה, מסדרים לך את הרובריקות האלה, כן. את לא חושבת שאתה צריך להגיע לשקט נפשי? לא. למה את אומרת שאת לא חושבת? למה? כי זה לא יושב על הדברים האלה. זאת אומרת זה... למה? למה? למה את אומרת את זה? הבנתי, אבל למה את אומרת? למה את חושבת את זה? על סמך מה? כי רוב האנשים היו אומרים לך שזה בעיה, שיש לו בעיה בלימודים וזוגיות בעבודה. כי... אם הייתי חושבת כל פעם שאני בלחץ על אחד משלושת הדברים האלה, אוקיי, אז הייתי יכולה לשייך את זה באופן רציף. אבל בגלל שאני לא, ואני... אז על מה את חושבת? אני לא יודעת, זה מלחץ. אוקיי, אז אני אגיד לך על מה את חושבת. את חושבת על מה שמייצגים אצלך הדברים האלה. מה מייצג אצלך שאין לך לימודים? בואי נקצין, אין לך לימודים, אין לך זוגיות ואין לך עבודה. נקצין. כן. מה זה אומר לך על עצמך? זה כאילו השורש שלהם. כאילו ערך? אני לא יודע, אני שואל. יש משהו שמציק לך יותר משלושתם ביחד. משמעות אולי. משמעות אולי. תסבירי. מרגישה שאני משמעות. אולי הדברים האלה יתנו לי משמעות, אני לא בטוחה. אוקיי, אז הם מייצגים אצלך דרך להשיג משמעות? סוג של.
כאילו משמעות, ביטחון, יודעת מה, כן, ודאות, כל הדברים האלה. לא, איזה דברים האלה? תתחיל לדבר איזה דברים. אוקיי, אז משמעות, ביטחון, ודאות. ביטחון במה? לא, הצוג של ביטחון ודאות מבחינת זה אותו דבר. אוקיי. ערך. אז אם הייתי צריך להגיד, מה בעצם הכי מטריד אותך? בשוכבך ובקומך יש כזה פסוק, נכון? ושנתת מבניך, לא משנה, כאילו כשאתה הולך לישון וכשאתה קם, תזכור את זה, יש משהו שמציק לך בכל כל הזמן. מה, חוסר שם... משמעות? כן. חוסר לא ודאות, לא... חוסר ערך? כל אלה. תראי, לפעמים, מה אמרת, לא מבינה? לא מבינה מה הפואנטה, כאילו של ה... של כאילו שבכלל... לחיות, לעשות, זה כאילו שאני עובדת על ריק. מה את מזכירה לי? את הסיפור על הרב הבן היחיד. את שומעת את זה? ראית את זה פעם באתר וידאו? אחר כך תחפשי רב ובן יחיד. היה סיפור על הבן של הרב, שהוא היה לומד. כל היום היה לו זוגיות, עבודה, לימודים, הכל היה לו, אבל הוא הרגיש משהו חסר לו. ולא משנה מה הוא עשה, משהו חסר לו. כאילו משהו כזה פנימי. שג'וק כזה נכנס על הראש. ובסוף הוא פישל, אז הוא מת. היה איזה קטע שהוא רצה להגיע לצדיק. מה אתה אומר לי זה? ואבא שלו אמר לו, תקשיב, מה, הצדיק הזה עזור לך, אין מצב, הוא רשע בכלל, ובסוף היה שם הסיפור שלהם. מה זאת אומרת הוא פישל? שהם באו ללכת לצדיק שיעזור לבן של הרב. כן. אז הרב שהייתה לו באהבה, אמר, מה פתאום שהצדיק הזה יעזור לך? הצדיק הזה הוא בכלל רשע, איך הוא יעזור לך? אוקיי. אז הוא חסם את הבן שלו מללכת לצדיק, ואז הבן נפטר. היה סיפור. אז הרב, ואז מה שהתברר, שאם הוא היה, אם הוא כן היה מגיע, אז הוא היה מצליח לסיים את התיקון שלו משהו. מי זה הצדיק הזה? מישהו. זו מישהו בתוכך או מישהו בחוץ? הבנתי. זו מישהו בתוכך, שהוא הצדיק, ואז יש קול בתוכך שאומר לך, תקשיבי, הצדיק הזה שבתוכך לא יכול לעזור לך, הוא בכלל קוקו, הוא משוגע, הוא חולה נפש, מה יעזור לך? ואז את, בתוכך, יש את המקום שמתנגד לצדיק שבתוכך. או שזה צדיק מבחוץ, שזה בן אדם, צורך עניין וכו'. טוב. עכשיו הנושא הוא כזה. עכשיו תראי, מה האמת? מה האמת? האמת היא שיש... אני אומר לך את האמת. השאלה היא כמה היית אמיתית עד עכשיו, אבל בהנחה שאת אמיתית, אז האמת היא שיש איזו תחושת חיסרון כללית כזאת, אוקיי? תחושת חיסרון כללית של למה אני חיה בכלל, או מה המטרה, או בשביל מי אני מתאמצת, או לאיפה כל הסיפור הזה מוביל, או מה קורה פה. כן. עכשיו, הדבר הזה ברגע שהוא מתחיל להציק לך, זה כבר לא משנה כמעט מה תעשי, הוא מציק לך. נכון. יפה. עכשיו השאלה היא, זה כמה את נחושה לפתור את העניין הזה. זאת השאלה. ואם אני נחושה, מה זאת אומרת שאני צריכה לעשות? להתחיל לחקור את הנושא הזה לעומקו. אוקיי. תשמע, אני מתה להיפטר מזה. זה אומר, לא, אז מי בלי להיפטר מזה, לא במשחקים. אוקיי. קודם כל, השאלה, האם את מסוגלת להגדיר הגדרה? מה זה להגדיר הגדרה? מה אני מחפשת? בלי להגדיר אין מה להתקדם. צריך לדעת... זה משהו הזה, אני לא יכולה להגדיר אותו. לדוגמה, אני מחפשת סיבה למה אני חיה. אני רוצה לדעת למה העולם קיים, אני רוצה לדעת לאיפה החיים האלה מובילים, אני רוצה לדעת האם בסופו של דבר זה משנה מה אני עושה או לא. דברים כאלה, כי בסופו של דבר, אם את אומרת עד עכשיו את האמת, מה שמציק לך זה הדברים האלה. נכון. שזה לא משנה כל כך מה יתנו לך או מה יקחו לך, הדברים האלה בבסיס הם מציקים. נכון. אבל אני לא יודעת לאיזה כיוון ללכת, אני לא יודעת לאיזה כיוון ללכת. קודם כל, אני אסביר לך, תראה. כשאת נכנס לפה היום, אמרת לי, אני חוסר שקט נפשי, לא יודעת למה. כן. קודם כל, לדעת למה. נכון. תקשיבי, צריך לעבוד מסודר. יש, אני חוסר שקט נפשי, לא יודעת למה, אין לי מושג למה, למה. לא. קודם כל... אני אגיד לך גם מה אמרתי את זה. כי אני מנסה להבין את זה כל כך הרבה זמן, ואני נתקע בקירות, ואני לא יודעת מה נסגר איתי. לא מצליחה לדעת. את לא מסוגלת להגדיר למה, אבל הנה, מצאנו משהו. אבל אני עדיין לא בטוחה לגבי זה, יכול להיות שסתם זה משהו חיצוני. אוקיי, אבל הוא יותר קרוב מאשר, תראה, את עכשיו נוהגת בכביש. כן.
יש לך תחושה שמשהו מציק לך. כן. מה יותר הגיוני שמציק לך? שאת נגד, בעצם הנסיעה עצה מציקה לך, זה שאין לך לימודים ובדיוק לעבודה. לא, זה הסכן הזה שאני עושה 20 כמה שנתיב השמאלי, הוא הכי מציק לי. סתם, כן. אוקיי. זה מה שמציק לך שהוא תוקע אותך בכביש? שתוקע אותך. אז לא זה שהוא נוסע, זה שאת לא יכולה להגיע לאיפה שאת רוצה, הרבה זמן. אוקיי, תקשיבי. תקשיבי, תתקשיבי. אני איתך. את עכשיו נוסעת בכביש? כן. ומשהו מציק לך. עכשיו, מה מציק לך? עצם הנסיעה, זה שהעניין של הלימודים זוגית ועבודה, או זה שאין לך מושג מה משמעות החיים, את לא מרגישה ביטחון או ודאות. מה יותר אמיתי? לא, מה יותר אמיתי? זה נקרא להצמד לאמת, אני אסביר לך. את עכשיו נוסעת בכביש, ואת מרגישה חוסר נוחות. ואת אוכלת חוסר נוחות, כמה חוסר נוחות, ישנה חוסר נוחות. עכשיו השאלה היא כזאת. מה האמת? מה יותר אמת? שמה מציק לך? הנסיעה? זה שהבעיה בלימודים זוגיות ועבודה? או העניין של משמעות החיים, ודאות וערך עצמי? מה יותר אמיתי בעינייך? הם לא יכולים כולם להיות באותה... אם אומרים לך עכשיו, אם אומרים לך עכשיו, את צריכה למלא לאותו. כן. ואחד מהם נכון. מה את לוקחת? אבל למה זה חייב להיות אחד על השני? אולי זה כולם מתחברים ביחד באותו משפט. אוקיי, מה יותר? אתה בדיוק שואל אותו אותו דבר. מה יותר? זה עוד פעם לעשות הפרדה של הדבר. את חושבת אותו משקל שלושתם? נגיד שכן. אני חושבת ש... את יודעת, אבל מה הבעיה? כי את קודם אמרת לי שאת לא יודעת אפילו מה הבעיה. איך את פתאום אומרת לי ששלושתם ביחד? את קודם אמרת לי שאת בכלל לא יודעת מה הבעיה. כן. פתאום הגעת לזה שאת אומרת, מה זאת אומרת? אבל זה הבעיה וזה הבעיה וזה הבעיה. אז מה האמת? תקשיבי, אל תקמבני את עצמך, אוקיי? אוקיי. תצמדי לזה משהו בסוף. יש, לא יודעת, יש, כן יודעת, יש, יודעת חלק. מה האמת? אל תחליפי גרסאות. עכשיו את נוסעת בכביש, ואת מרגישה חוסר נוחות. ממה לדעתך זה באמת נובע? מה הכי התשובה הכי אמיתית מעומק ליבך שאת מסוגלת לתת לשאלה הזאת? ממה זה נובע? זאת הדוגמה לא טובה. למה לא? אתה לא מתחברת אליהם. את הבאת את הדוגמה שכשאת נוסעת בכביש שמרגישה חוסר נוחות, או שאני הבאתי את זה? מי הביא את זה? את הדוגמה הזאת? אבל זה לא... מי הביא את הדוגמה הזאת? אני. יפה. אז זו דוגמה טובה. את הבאת את הדוגמה הזאת. נכון, זה עשה לי זוק את זה. זה לא נוגע לי בכלום. זה לא נוגע לי בכלום. אז מה כן נוגע? אם אנחנו נכנסים... איזה דוגמה כן נוגע? אנחנו נכנסים לרובד יותר עמוק, אז מה עכשיו קשור לכביש בכלל? זה לא... לא נכנסים כלום. תני לי דוגמה למצב שאת מרגישה חוסר שקט נפשי. אמרתי לדוגמה, שאת לא כביש, את מרגישה חוסר שקט נפשי. נכון, נניח. אבל נגיד, אוקיי, נכון שאתה רגיל לזה שאמרת על... כשקמים, אז חצי שעה זה מוות, זה מוות מבחינתי. זה הדבר שהכי קשה לי, למשל. למה? כי את צפות לך כל המחשבות. אני כן, נגיד, כן, כן. אוקיי. אוקיי, את רוצה שנדבר על סיטואציה כזאת, נגיד? כן, נגיד. אז למה לא הזכרת אותה קודם? למה היא צריכה להגיד? לדוגמה כשאני עושה בכביש. אני בהתחלה שאלתי אותך, מתי שלא חוסר שקט נפשי? לא זוכרת, לא זוכרת, אין לי דוגמה, אין לי דוגמה, אין לי דוגמה, טוב, אין לי דוגמה, טוב, שאני נוסעת בכביש. פתאום, מה זאת אומרת? יש לי דוגמה מוחשית, שאני בבוקר רוצה לקום ולא, ונשארת עוד חצי שעה להיות עם עצמי ועומד להתחרפן. למה עכשיו את נותנת את הדוגמה הזאת וקודם נתת אותה? כי עד עכשיו זה החימום. מה, מסתובבת בך? אין, לא יודעת. אם יושבת לך בראש, זה לא היה בראש אבל, זה לא היה בראש. עכשיו זה בראש שלי. אוקיי. כנראה שמוצחה להתחמם קצת. טוב, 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 טוב. להיזכר את קוראים הרבה כאלה, אוקיי. אוקיי. את קמה בבוקר, את שוכבת, את באמת מנסה להישאר עוד חצי שעה כזה במיטה אחרי שהיא נורמת? אני רק חושבת את זה, אני מזדעזעת. אוקיי, את מנסה 5 דקות להישאר במיטה? אולי דקה, שעה. ו... אז אני מזנקת. בורחת משם. זנקת. כאילו מישהו רדף אחריי, כאילו מישהו רדף אחריי כל הלילה, ואני חייבת לעוף מהמיטה, לא? למה? לא, בוא, אני אסביר לך. אז אני אסביר לך, זה לא מסובך. כשאת קמה מהמיטה, מה את עושה? מתחילה פעילויות. נכון? יש לי את הרגע. נכון. נכון. לפני שאת קמה מהמיטה, מה את עושה? חושבת. כן. זאת אומרת שמה את מנסה לברוח? מה חושבת? יש לי משהו, יש לי משהו, אני מנסה להסביר לך עוד מעט. כשאני הולכת לישון, מתנתקת.
ואז נחמד לי למעט הלילות שיש לי סיוטים, ואז אני קמה, ואיך שהתודעה נכנסת לפעולה, שמתי הילוך ראשון שני, ישר אני רוצה לחזור אחורה. לא משנה מה יש לי באותו רגע אפילו, לא משנה מה יש לי באותו יום, פשוט לא בא לי להיות, לא בא לי להיות. למה? לא יודעת. אוקיי. אני באמת לא יודעת. אחד, אוקיי, אז קודם כל זה לא קשור לנהיגה. לא, זה לא קשור. יפה, אוקיי. האם יכול להיות שזה לא בא לך להיות בגלל בעיות בלימודים, זוגיות ועבודה? לא נראה לי. אז מה נראה לך שזה נובע? לא יודעת, זה נראה לי משהו. בגלל פעם לא יודעת, תכף אני אגיד לך משהו אחר, אז תגיד, אבל זה לא היה בגלל משהו. לא, אני באמת לא חושבת שזה קשור לזה. אני חושבת שזה משהו שהוא... זה יושב על משהו אחר לגמרי, כי... מה, זה נראה? כי לא יכול להיות שזה מחרפן אותי, דברים כאלה מחרפים אותי בצורה כזאת. זה לא נראה לי הגיוני. כאילו... אבל מה שזה מייצג עבורך מחרפן אותך. מה הדבר שהכי מחרפן אותך פה בחיים באופן כללי? החיים. תסבירי את זה. לא מבינה את הפואנטה בכלל. כאילו לא... פואנטה של מה? של החיים. סליחה, אני בראתי משהו ואת מתחמאיזה לפקפק לשאול מה הפואנטה. מה זה החוצפה הזאת? סליחה, אלוהים. מה זה החוצפה הזאת? את קראת את התסריט שאת כבר לא עומדת, לא מבינה מה פואנטה? יאללה. טוב, נמשיך. אני מצטערת, באמת. בסופו של דבר, את יודעת שאת לא מבינה את עצמך, כי את בראת לי. אין לי מושג, אני באמת לא מבינה. אני לא מבינה. יש משהו שכל הזמן מתנגד. באופן כללי מתנגד. מתנגד, מתנגד, מתנגד לחיים, מתנגד לאנשים, מתנגד לעשייה, מתנגד כל הזמן. לא מתנגד לגמרי, עובדה שאת קמה, את מתחילה לפעול. כן, אבל... מה כן, מה כן, אז תזכרי את זה, תדעי מדויקת. הוא לא מתנגד באופן מוחלט, אבל הוא מתנגד. גם מתנגד. הוא גם מתנגד, הוא כל הזמן שם לי רגליים. אין לי חופש, אין לי חופש כאילו. מה זה חופש? זה אומר שלא משנה מה אני צריכה לעשות, אני עושה, כל מה שאני עושה זה לא בסדר, אני אעשה. תסבירי. את מדברת על דברים כלליים שמציקים לך במציאות, נכון? כן. תסבירי, תסבירי. אני... כל דבר שאני אעשה הוא... הוא? הוא... לא... לא שלם. לא שלם. הוא... יש קונפליקט בכל דבר, אפילו בלהיכנס להתקלח יש קונפליקט. לא, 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 לא נורא לי הסיפור הזה. כאילו... ומה את רוצה? לא רוצה כלום. יש לי פשוט קונפליקט. אוקיי. אני חושבת עם עצמי, אני חושבת עם עצמי. נו, מה הסיפור? מה את רוצה? את לא רוצה לקלח? את קלחי. אבל גם זה יש לו, גם זה יש לו. אבל גם זה לא בסדר. אני לא יודעת מה... אני קוראת איזה שיגעון כבר. אני קוראת איזה שיגעון. מה את רוצה? אני רוצה להיפטר מהשיגעון הזה. אז מה את רוצה שיהיה, אבל... שקט. שקט. להחליט על משהו, לעשות, נגמר הסיפור. זאת באמת האמת. מה את רוצה? להחליט על משהו? להחליט על משהו שאני רוצה לעשות. אוקיי, זו החלטה, אני רוצה ככה וככה. אבל לעשות את זה בלב שלם. לא להיות חצויה. אתה יודע מה? להיות חצויה, אבל לא ככה. כי אי אפשר לא להיות חצויה, נכון? אי אפשר לא להיות חצויה. שאלתי מה את רוצה, מה אכפת לך, מה אפשר ומה אי אפשר? אני רוצה ש... את לא סובלת מספיק, את יודעת? לא. את איך אני יודע שאת לא סובלת מספיק? מה, כי אני מחייכת? לא, כי את שואלת אותי אם אפשר או אי אפשר. כשסופלים לא שואלים אם אפשר או אי אפשר. אומרים, תקשיב, אני לא רוצה את זה. ומי שאומר לך אי אפשר, את אומרת לו, אוקיי, אני אלכת למישהו אחר. שמע, כשאני אומר... מה זה אי אפשר? מה זה אי אפשר? אם אתן, עצם שאת מתלבדת אם אפשר או אי אפשר, זה לא שלא מספיק כואב לך. אם מה לך כואב, לא אכפת לך אם אפשר או אי אפשר. אני לא מסכימה איתך. אוקיי, את לא חייבת להסכים איתך, אבל איך אני רואה את הדברים. אתה רואה את הדברים, אבל אתה לא יכול לדברים כמוני. בן לא שואל אפשר או אי אפשר, הוא אומר, זה מה שאני רוצה ולא אכפת לי אפשר. כי זה לא נראה לי הגיוני. אני אגיד לך למה אני שואלת אם אפשר או אי אפשר, כי זה לא נראה לי הגיוני. כי זה לא איזה משהו שאפשר, זה לא שולחן שאפשר להזיז אותו ימין השמאל, נגמר הסיפור. זה משהו שאני בכלל לא יכולה להבין את הקשר של... אז למה את אומרת אי אפשר? אני בספק, כי אני לא מבינה את זה, אז אני בספק. מה את לא מבינה? אני לא מבינה מה זה הדבר הזה, שיש... שגורם לי לחשוב כמו שאני חושבת. אוקיי, אני אסביר לך. כל מה שיש בעולם הזה, יש בו יתרונות וחסרונות, זה את מבינה? כן. ולכן, את אף פעם לא יכולה להיות מרוצה משום דבר. עכשיו, אם במקרה, קרה מקרה, ואת רואה יותר יתרונות מאשר חסרונות במשהו, את מרגישה שאת יותר שלמה איתו.
אבל אם יש לך מספיק שכל, ואת בו זמן לתרוע את היתרונות והחסרונות, את לא שלמה איתו. את גם לא סובלת מזה שלא יהיה לך אותו, אבל גם מצד שני, את סובלת גם, כאילו, את גם מצד אחד פחות סובלת, מצד שני, את יותר סובלת. סובלים הרבה יותר בגלל הקונפליקט. הרבה יותר. אוקיי. נו, אז רגע, אז מה בעצם אמרת פה? דבר מה זה נובע? לא, נכון, זה דבר מהיפוכו, אבל עכשיו זה אומר שכל דבר, אני רואה גם את הבעד וגם את הנגד, ואז אני בעצם אהיה בקונפליקט נצחי. נכון. אז מה את רוצה? אז מה את רוצה? אני מסביר לך, שאלת, אמרת לא מבינה מה קורה פה, נכון? אבל את זה כבר הבנתי מזמן. רגע, את אמרת לא מבינה מה קורה פה? כן, אבל... אני מסביר לך. בכל דבר יש יתרונות וחסרונות. ולכן את אף פעם לא יכולה להיות שלמה עם שום דבר. תגיד, את רוצה להתקלח. אם היית רואה רק את היתרונות של להתקלח, לא הייתה שאלה. אם היית רואה רק את החסרונות של להתקלח, לא הייתה שאלה. מה לעשות? שאת רואה גם את היתרונות וגם את החסרונות. אז יש שאלה. מה ואז מה? אז מה את רוצה? אז אני לא, אני רוצה להיות... מה, מה את רוצה? כן, כן, מה את רוצה? לנוח. מה? לנוח, לקבל את זה. אז מה לקבל? לראות את היתרונות, החסרונות, וזהו, יאללה. כאילו, לא, לא, לא להתחיל. את רוצה לקבל את זה? את זה שיש יתרונות וחסרונות, את רוצה לקבל את זה? אני מניחה שאני כבר רואה את זה במייל, אז לקבל את זה, כן. את מה, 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 מה את רוצה? אני מנסה לגרום לך, לעזור לך להבין מה את רוצה. הרי תביני, אם לא היית רוצה משהו לא הלך רע. את מבינה? כן. מה הבנת? שאם לא הייתי רוצה משהו להגיד. אם הוא הלך, זה אומר שיש משהו שאת רוצה. אני מנסה לעזור לך להגדיר מה את רוצה. אני יודעת מה אני רוצה. אז בואי נשאל עוד פעם, מה את רוצה? בואי נשאר חסר שקט? כן. למה? כי בכל דבר, השיטה הולכת לסולד, אז מה את רוצה? מה את רוצה? מה? מה את רוצה? רוצה שלא יהיה לי חוסר שקט. מה זה אומר שלא יהיה לי חוסר שקט? שתהיה שלמה עם דברים? כן. אבל אי אפשר. יש שיטה הולכת לסולד בכל דבר. נו, אז מה? מה נו אז מה? אבל אם יש יתרונות וחסרונות בכל דבר, יש אנשים שחיים, וואלה, חיים, הם לא חיים את כל הדודה הזאת שאני חיה, למה? יותר טוב, יותר טוב. פעם היית כזאת? כן. אז איך הגעת? אם היה כל כך טוב שם, איך הגעת לפה? אם שם היה כל כך טוב, איך הגעת לפה? אם החיים שם היו כל כך טובים, אז מה דחף אותך להגיע לפה? טוב, מה את רוצה כרגע? זהו, אני רוצה... כן, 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 מה את רוצה? בואי נשמע. שקט. אוקיי, מה זה אומר? שלמה עם דברים. עכשיו תגידי עוד פעם דבר והיפוכו, ואת לא יכולה להיות שלמה. נכון. נו, אז לא עשיתי כלום בזה. אז לא נצחה לקבל את זה? לא יודע, אני שואל אותך. לא, אני לא יכולה לקבל את זה. אני שאלתי מה את רוצה. אבל כבר אמרתי לך, אני רוצה שתמות. איך אבל? מה יהיה איתך? מה יהיה איתך? מה יהיה, נו, אתה צריך לעזור לי פה, נו, מה? לא, אני אעזור לך כשתהי ראויה. אני כבר ראויה. את לא ראויה. למה לא? ככה, מה את רוצה? אני רוצה להשלים עם זה. אני לא יודעת כבר מה להגיד לך חוץ מזה. את רוצה להשלים עם זה שבכל דבר יש חסרונות ויתרונות? את רוצה להיות שלמה עם זה? תקשיבי. תראה, אם אני אגיד לך שאני רוצה... רגע, יש שאלה. בשכל את מבינה שבכל דבר יש יתרונות וחסרונות? מבינה את זה בשכל? בערך. מה, אני טוב, יש משהו שאת לא יכולה לראות ביתרון כלשהו? כן, אבל את החסרון אני קצת... לא כל כך רואה את החסרונות. מה? הרי מה לך בגלל שפה את החסרונות? אני חושבת שאני יותר מרגישה את זה מאשר זה כאילו ידיעה... טוב, זה בתת מודע, נו. זה בעניין. בסדר, אבל את רואה חסרונות. הרי למה רע לך במשהו? כי את רואה את החסרונות שיש לו. אוקיי. כן. מה את רוצה? מה שאמרתי בדיוק. אבל את רוצה להיות שלמה עם זה שבכל דבר יש יתרונות וחסרונות? תראה. אני אומרת, תראה, אם אני אגיד לך, אני רוצה להיות בצד אחד כל פעם, כן, או
אם עכשיו אני באמצע, סתם דוגמה, ואני רואה את היתרונות והחסרונות, וזה מה שגורם לי לקונפליקטים... זאת אומרת, אני רוצה פעם להיות רק את היתרונות והחסרונות. אבל אני לא יכולה. כי אז לא, כי אז מה יקרה? אז שלך רק יתרונות יהיה לך מאוד טוב, ושלך רק חסרונות יהיה לך מאוד רע. כבר עדיף ככה. אבל זה אותו דבר בסוף. אבל כבר עדיף ככה. אבל אין לי אפשרות. מה את בעצם אומרת? שאת מעדיפה, ימים משנים לסבול הרבה, ימים אחרים ליהנות הרבה. מאשר כל הזמן לסבול. לא, את לא באמת סובלת. אני כן סובלת. באופן יחסי, את יכולה לסבול יותר. תמיד אפשר. כי אם תראי רק את החסרונות, אז יהיה לך עוד יותר. אני רוצה להישאר כמו שאני, בלי לחץ. זהו. אני רוצה להישאר בלי... אבל איך אפשר שלא יהיה לך לחץ? בכל דבר. אז תקבלי את זה שבכל דבר יש יתרונות וחסרונות, ותזרמי עם זה. אז זה כל העניין, שאני פשוט לא מקבלת את זה? שאני באמת לא מקבלת את זה? את נאבקת במנגנון. המנגנון של החיים אומר שבכל דבר יש יתרונות וחסרונות. כל מה שאני אומר לך זה לא דברים שאני באמת חושב שהם נכונים. אני חושב שהם נכונים באופן חלקי. אני אומר לך אותם לפי הרמה שלך, תבין יותר אחרי ניתן להם קדימה. זה לא באמת מה שאני רוצה שתבין, אני רוצה שתבין לי משהו אחר. אבל כרגע, אם את מבינה את זה, אז זה מה שאת צריכה להבין. טוב. יש מעבר לזה, כשגם זה לא תביני, אז נסביר לך יותר גדול. אני מסביר לך את הסבר הפשוט. המנגנון אומר שבכל דבר יש יתרונות וחסרונות. זה כאילו, זה המנגנון, זה הבייסיק, זה המנגנון של החיים. ככה מושתת העולם. עכשיו, אם את לא מקבלת את זה שיש בכל דבר יתרונות וחסרונות, את כל הזמן בקונפליקט. אם את אומרת, וואלה, כל דבר יש יתרונות וחסרונות, אז לפעמים את הולכת עם היתרונות, לפעמים בחסרונות. אני אתן לך דוגמה. נגיד שאת מקבלת את זה שבכל דבר יש יתרונות וחסרונות, ואז את יוצאת עם מישהו נניח, אז את יכולה להגיד, אוקיי, עכשיו בא לי להסתכל על היתרונות שלו, אני רוצה אותו. עכשיו בא לי להסתכל על החסרונות שלו, לא רוצה אותו. אבל אם את אומרת, לא, אני רוצה למצוא מישהו שיהיה בו רק יתרונות, או שנהיה בטוחה. אין כזה, אז אין אפשרות למצוא. זאת אומרת, אם את מבינה את הפרינציפ שלא משנה מה יהיה תמיד היתרונות וחסרונות, אז את זורמת עם החיים. אני לא באמת מבינה את הפרינציפ. וכמו כאילו את נכנסת למשחק, ויש חוקים למשחק, המשחק הזה עובד לפי חוקים מסוימים. אני לא באמת מבינה, זה כל העניין, אני חושבת. אני לא באמת מבינה שיש יתרונות וחסרונות. כי למשל, מדברים על זוגיות, לצורך העניין, אני לא אכנס לזוגיות, רק בגלל זה. רק בגלל זה שאני לא באמת אקבל את הרע. כאילו, אני מפחד מהרע, זה אני לא אכנס לשם. כן, זה לך גרוע, אתה בא לך בלי זוגיות. נכון, אבל אני לא אעשה את הצעד הזה, כי אני לא באמת מקבלת את זה. אני חושב שזה לא רק לגבי זה, לגבי... תקשיבי, את כרגע נמצאת באמצע משחק. משחק החיים. כן. אחד מהחוקים של המשחק אומר, תמיד יש יתרונות וחסרונות. אם את לא מקבלת את חוקי המשחק, את סובלת. איך מקבלים את זה? על ידי שרואים שזה מחויב. מה זאת אומרת? שזה מה יש. לא, אם תהיה בטוחה שזה באמת ככה, אז תגיד לי, אוקיי, נכנעתי זה ככה. כאילו זה מה יש. אבל בשביל להגיד זה מה יש, ולהיות שלמה עם הזה מה יש, את צריכה להיות בטוחה ב-100% שבאמת זה מה יש. לא, אז איך עושים את זה? רגע, דבר מה אמרתי? הבנתי לדם. מה אמרת? שאני צריכה לקבל את העובדה שהמשחק של החיים עובד על המנגנון הזה, של כאילו דבר ויפוכו לצורך העניין, אני חייבת לקבל את זה. שיתרונות וחסרונות בכל דבר. ומה יגרום לך לקבל את זה? אין לי מושג. אז אמרתי לך, כשאני אקבל את זה, אם תהיי בטוחה שזה ככה, אוקיי. אז במילה תקבלי את זה. אז איך אני יכולה להיות בטוחה? את הבנת מה אמרתי בכלל? כן. מה הבנת? שאם אני אהיה בטוחה. בכמה אחוז? לא אמרת אחוזים. מה זה אומר בטוחה? 100%. 100%. כן, אז 100%. אם תהיי בטוחה ב-100%, שבכל דבר בעולם יש יתרונות וחסרונות, זהו, את לא מלחמת בזה יותר. איך עושים את זה? מה הבנת? 100%. מה 100%? 100% לקבל שזה מה אני יש. אני לא אמרתי את זה. למה לא אמרת? רק כך תקשיבי עוד פעם, תראה שאני אומר משהו אחד, את חוזרת על משהו אחר. אז תגיד עוד פעם. אם המוח, אם יש שם המוח, אם תצליחי להבין ב-100% שבכל דבר יש יתרונות וחסרונות, ממילא את תקבלי את זה שבכל דבר יש לנו חסרונות ולא תלחמי בזה. אבל אם פה במוח, אולי אין מוח, אבל אם פה במוח לא יהיה ברור שבכל דבר יש יתרונות וחסרונות באופן שווה, אז תמשיכי להילחם.
זה לא מה שאמרתי. זה לא בדיוק מה שאמרתי. תסבירי מה אמרתי עכשיו. מה אמרתי? אני הבנתי 100% לקבל מוח אין מוח. מה? זה מה שהבנתי. לא, נו, ברצינות. ברצינות אני מדברת איתך. אני, תראה, אני... מה אמרתי עכשיו? לקבל את זה. ולקבל ב-100%. אני לא אמרתי את זה. אמרת לקבל ב-100%, מה? לא אמרתי את זה. לא. אז אני לא אומרת, לא שמעתי אותו. אני אחזור עוד פעם. אני לא אומר לך, תקבלי ב-100% שזה ככה. אני אומר לך, אם המוח יבין... איזה מילה אמרתי? אבל זאת הדבר. לא. למה לא? לא. יבין ויקבל? שני דברים שונים. אוקיי. יקבל וישקר את עצמו, יגיד לעצמו, אני מקבל את זה, אני מקבל את זה, מקבל את זה, לא מקבל את זה. לא, לא. אוקיי. אם המוח פה ישתכנע ויהיה בטוח ב-100% שבכל דבר שיתונות וחסרונות, כפועל יוצא, הרגש יקבל את זה שיש בו כל דבר נתון וחסרונות. אוקיי. תבנת? יבין. ואם הוא לא יבין, אז הוא לא ירגיש. זה הסיפור. זה אף פעם לא יהיה שלם עם זה שבכל דבר שיתונות וחסרונות, אם הוא לא יהיה בטוח שבכל דבר שיתונות וחסרונות. אבל אם פה יהיה בטוח ב-100% שבכל דבר שיתונות וחסרונות, אז פה יהיה שלם, יש לו כל דבר שתנות וחסרונות. מה הרגשת? שזה יד של הבנה. אמרת נכון חלקית. נכון. הבנה של? להבין במה. של 100% יתרונות וחסרונות. מה להבין? יתרונות וחסרונות 100%. מה יתרונות וחסרונות? שזה מה יש. יתרונות 100% יתרונות וחסרונות. להבין שבכל דבר יש יתרונות וחסרונות. להבין ב-100%. אבל להבין את זה ב-100%. אם תבין את זה ב-100%, לא תלחמי יותר במנגנון. ואם את לא בטוחה ב-100% שבכל דבר יש יתרונות וחסרונות, את ממשיכה את המלחמה. טוב, אז עכשיו אנחנו עושים את זה. את מה? את ההבנה. קודם כל, מה הבנת? מה התחלה? תסביר. מה התחלה? אז צריכה בסוף להבין את זה. אני הבנתי את זה, אבל. אז תסביר את זה. צריכה להסביר את זה? כן. אם הייתי אומר לך, תרים את האצבע, היית מרימה? או היית אומר את הבנה? יכול להיות, תלוי למה. אוקיי, תרים לשאלה את האצבע. תרים לסוף. לא, כי הנה, ראית? למה? כי זה קל לך. נכון. יפה, אם אומרת, תסבירי, זה לא קל לך. רגע, אני חייבת להסביר את זה? אבל הבנתי, אבל אם כל כך הבנת, מה אכפת לך להסביר את זה? אוקיי. תסבירי. אני אסביר. בשביל... את מסבירה את זה לעצמך, כן? אותי זה לא מעניין. לי לא אכפת שיש חסרונות ויתרונות. זה בעיה שלך. מסבירה את זה בשביל עצמך בסוף. אוקיי. כשאת מסבירה את זה, את מבינה מה את עושה סדר במוח. בסדר, בסדר. אני מודה לך. שבי אחת, תכתבי, תסכמי, מה הבנת? ככה מבינים. שמעת וידאו, לסכם, מה הבנתי? להסביר, לתפוס מישהו, להסביר לו מה הבנת. להסביר החוצה, ואז נעשה לך סדר במוח, מה הבנת? אוקיי, מה הבנת? שבשביל לצאת מהקונפליקט שיש לי כל הזמן... לא לצאת מהקונפליקט, בשביל להיות שלמה עם הקונפליקט.